הם לא עוקצים, הם לא מעבירים מחלות, והם לא עושים לנו נזקים בבית. אבל הם פשוט מעצבנים. בואו נכיר את הצרצרים. כמעט ולא יש שטח פתוח בארץ שנעבור לידו בלילה ולא נשמע צרצורים של כל מיני חרקים. ומבין כל החרקים הרעשניים האלה, הסיכוי הכי גבוה שניתקל בצרצרים. כי הם מאוד נפוצים בארץ ובחצרות של הבתים שלנו יש להם את הסביבה המושלמת לחיות. כמו שכולנו יודעים, הצרצרים פעילים רק בלילה. ובשאר היום הם מסתתרים. הם מאוד טובים לגינה שלנו, כי הם אוכלים צמחים נרקבים, פטריות וחרקים קטנים, ובכמויות גדולות הם עושים עבודת ניקיון חיונית. אבל הבעיה מתחילה כשהם מפסיקים לאכול. כי הרעש שהם משמיעים כל כך חד וחזק, שנשמע אותו גם אם הם מתחבאים מתחת לערימת עלים גדולה, וגם אם נסגור את החלונות. ואני בכלל לא מדבר על מצב שבו חדר לנו צרצר לתוך הבית, ומסתתר במקום שאנחנו לא מצליחים להגיע אליו. בגלל שצרצרים אוכלים כמעט כל דבר, ומספיק להם מעט לחות כדי לשתות, מה שעושה את ההבדל בין חצר שיש בה עשרות צרצרים לחצר שאין בה אפילו צרצר אחד, הוא המקומות מסתור שהיא מספקת לו. כי הצרצרים במהלך הלילה יטלו באופן כמעט חופשי על השטח, אבל במהלך היום הם יהיו חייבים להסתתר. ובשביל זה הם יצטרכו הסבייה סבוכה, מצע גבוה של עלים, או אפילו ערימת גורטאות. וברגע שהצרצרים ימצאו מקום נוח להתמקם בו, קצב ההתרבות המהיר שלהם יהפוך אותם למטרד תוך זמן קצר מאוד. כי נקבה אחת יכולה להטיל כמה מאות ביצים בעונה אחת, ותוך כמה חודשים בודדים מרגע הפגיעה מהביצים, הם מתחילים להשמיע קולות. ולפני שאתם מזמינים מדביר, כדאי לכם לבצע ניקיון יסודי וגיזום צמחייה בחצר, כדי לבטל לצרצרים את מקומות המסתור, וככה תוכלו לתת לעצמכם פתרון לתמיד. ואני אמליץ על הדברה רק במקרים שבהם אי אפשר לבצע בחצר ניקיון מספק, או שיש כמות חריגה מאוד של צרצרים בחצר, והדברה תהיה רק עזרה ראשונה. שיהיה בהצלחה.